שמעתי שאסור לגזוז ציפורניים ביום רביעי או חמישי. האם יש זמן מסוים שבו אסור לגזוז ציפורניים? ביום חמישי מוזכר בהלכה שעדיף לא לגזוז ציפורניים, כי גדילתן בעצם תהיה בשבת. Mm-hmm. ואם אתה עושה זאת ביום חמישי, אז אתה בעצם תגרום לכך שבשבת זה יתחיל, וזה פחות נכון. אבל אם הציפורניים גדולות אינן ראויות, ולא יהיו לך מספריים, לא יהיה לך קוצץ ביום שישי, אל תחכה, כי אתה עלול לשרוט אחרים ולפגוע בהם, וזה חשוב לא פחות. אז האזכור היחידי שמוזכר לנו הוא לגבי יום חמישי, אבל עוד פעם, החכם עינה בראשו לא להגיע למצב שהוא כבר חייב לקצוץ את ציפורניו, ומעבר לכך, תקפידו אחרי נטילה, אחרי גזיזת ציפורניים, ליטול ידיים שלוש פעמים על כל יד. הרב, דובר על גזיזת ציפורניים, לגבי תספורת, אני הרבה פעמים הולך לספה, הוא רוצה לעשות לי תער. זה נכון שבהלכה, בהלכה זה אסור, נכון? מפורש, פסוק מפורש בתורה, אסור בתער, בוודאי לא בפנים. אגב, גם לגבי תספורת, ראוי ליטול ידיים אחרי תספורת. ואם הזכרת, אני משתדל תמיד את התספורת לכוון לימים חמישי-שישי, שזה יהיה לכבוד שבת קודש. דווקא לכבוד המועד הזה, אבל לתער בוודאי שלא.